שמעתי בשם, ושמעתי בשם אחד הצדיקים, שבימים, בין יום כיפורים לבין סוכות, כל שיעור תורה שווה כמו 1,000 שיעורים בזמן אחר. כן? זה, כל אחד תרוד בעניינים שלו, ויש, ברוך השם, מצוות וסוכה ולהכין את כל החג. אז אם באים ללמוד תורה, בזמן הזה, שמעתי שיש לזה ערך גדול מאוד. ברוך השם שאנחנו זוכים קצת ללמוד. נלמד כמה דברים שקשורים לחג סוכות ולמצוות של, של החג. כידוע, בספרים הקדושים, שכל חג זה דבר רוחני מאוד גבוה, אבל בסוכות יש דברים מאוד מאוד רוחניים, דברים רוחניים מאוד מיוחדים שקשורים לחג סוכות. וככל שאנחנו יודעים מה זה, מה מהות החג ומה פעולת החג, אז על ידי זה אנחנו יכולים יותר גם לזכות לקבל את ה, לקבל את ההערה הרוחנית של החג. הדבר הראשון, הדבר הראשון שכתוב בחג סוכות, שעל זה הגאון מווילנה אמר שזה הדבר הכי קשה, ושמחת בחגיך. אז קודם כל צריך לדעת שהמצווה הראשונה של חג סוכות זה להיות בשמחה. להשתדל, להשתדל כמה שאנחנו יכולים לשמוח בחג. עכשיו קצת נתבונן, הגאון מווילנה אמר שהרבה יותר קל ליטול לולב, לעשות סוכה, מאשר להיות בשמחה. אז אנחנו צריכים לדעת שיסוד גדול מאוד של חג סוכות זה העניין של שמחה. עכשיו נתבונן קצת במהות הרוחנית והפנימית של חג סוכות. כתוב בשיר השירים, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני. וידוע ששיר השירים זה הכל רמזים ומשלים וסודות מאוד גדולים שקשורים להנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, את העולם. לכן מה שכתוב, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני, זה מרמז על הנהגות ועל הנהגות רוחניות מאוד גבוהות. והזוהר הקדוש, ויותר בהרחבה רבנו האר"י הקדוש, מסביר שהפסוק הזה, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני, זה מתייחס לשלושת השבועות שמתחילים בראש השנה והם מסתיימים בשמחת תורה. עליהם נאמר הפסוק הזה. ומה הכוונה? שמאלו תחת ראשי זה מראש השנה עד יום הכיפורים. אז מתקיים שמאלו תחת ראשי. מיום הכיפורים ועד שמחת תורה, שזה הימים שאנחנו נמצאים, ובפרט חג סוכות, אז מתקיים וימינו תחבקני. מה ההבדל בין שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני? מסביר רבנו האר"י הקדוש באריכות גדולה מאוד, ששמאל זה הנהגת הגבורות, ימין זה הנהגת החסדים. מראש השנה עד יום הכיפורים זה ימי דין, ימי דין וימי תשובה, לכן זה נקרא הנהגת הגבורות. הנהגת הגבורות, הכוונה שמתעורר הדין בעולם, מתעורר הדין בעולם, ואנחנו צריכים להמתיק את הדין בעשרת ימי תשובה. וימינו תחבקני, זה אז, זה סוד החיבוק, סוד החסדים, שממוצאי יום כיפור ועד שמחת תורה, עד מוצאי שמחת תורה, למעשה עד למחרת שמחת תורה, יש הנהגה גדולה מאוד של התגלות החסדים. ולכן זה נקרא וימינו תחבקני, כי ימין תמיד מרמז על עניין של החסדים. אז לכן עכשיו אנחנו נמצאים בימים שנקראים ימי התגלות החסדים. מה עם החסדים? כשאנחנו אומרים שימים החסדים, מה הכוונה? עכשיו נתבונן קצת, מה הכוונה התגלות ימי החסדים, שזה הימים האלה, ובעיקר זה מתחיל ממחר בלילה. עוד פחות מ-24 שעות זה מתגבר, זה כבר התחיל, אנחנו כבר נמצאים בתוך הימים האלה, אבל וממחר בלילה זה מאוד מתגבר. בתוך חג סוכות עניין החסדים מאוד מתגבר. מסביר רבנו האר"י הקדוש שעניין החסדים הוא מתחלק לכמה בחינות. אנחנו נסתכל בשתי בחינות. הבחינות החסדים הם, יש דבר שנקרא חסדים פנימיים ויש חסדים מקיפים. ומרגע כניסת החג מתחיל להיות מושפע עלינו אין החסדים הפנימיים ואין החסדים המקיפים. אנחנו נראה בהמשך מה גורם לזה ומה גורם לזה. אבל קודם כל אנחנו צריכים להבין מה הכוונה. כשאנחנו אומרים מתגלים החסדים
חסדים פנימיים, חסדים מקיפים, מה הכוונה? מה זה אומר לנו הלכה למעשה? המושגים האלה מושגים יפים, אבל מה זה אומר לנו הלכה למעשה? מסבירים תלמידי רבנו אריה הקדוש, זה שתי בחינות של חסדים גדולים מאוד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. דבר ראשון, נתבונן מהם החסדים הפנימיים. כשאנחנו אומרים חסדים פנימיים, למה הכוונה? התגלות החסדים זה מגלם בתוכנו בחינה חדשה. כל פעם שמתגלים חסדים, אנחנו מגלים בתוכנו משהו חדש. שתי נקודות עיקריות יש בהתגלות החסדים הפנימיים. כשהקדוש ברוך הוא מאיר עלינו את הארת החסדים הפנימיים, יש שתי דברים עיקריים שמתגלים לנו. דבר ראשון, מתגלה הקשר והחסדים, זה נקרא הנהגת האהבה. זה נקרא החסדים. מתגלית הנהגת האהבה. אז שמתגלים החסדים הפנימיים, שזה ממחר, מתחילים החסדים הפנימיים, הכוונה שאדם מגלה בתוכו, בחג סוכות אנחנו יכולים לגלות בתוכנו את הקשר העמוק והנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מתגלה האהבה שבינינו, כמו בעולם הזה. לפעמים בחור מכיר בחורה, רוצים להתחתן, הם מוצאים חן אחד בין השני. לפעמים זה גם בין שני חברים זה קורה, מוצאים חן בין אחד בין השני. אבל עוד לא מרגישים קשר פנימי חזק. יש שלב מסוים שפתאום הם מגלים שהקשר הזה בעצם הוא מאוד מאוד חזק. הם מרגישים שממש מאוד חשוב להם הקשר הזה. מתגלה יותר פנימיות בקשר. כך, זה המהות של חג הסוכות. מבחינת החסדים הפנימיים, הדבר הראשון, מתגלה הקשר העמוק שבתוך הנפש שלנו, שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. באמת, הקשר הוא תמיד קיים. מדוע? כי אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי. מה זה הנשמה הזאת? הנשמה הזאת זה חלק אלוק ממעל, זה נקרא נשמה אלוקית. בנשמה הזאת אנחנו מאוד מאוד מחוברים לקדוש ברוך הוא. מצד הנשמה, כל מה שאנחנו רוצים זה אך ורק להתקרב לקדוש ברוך הוא. אם זה על ידי תורה, תפילה, מצוות, מעשים טובים. כל מה שאנחנו רוצים מצד הנשמה זה רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל מכיוון שאנחנו נמצאים בעולם הזה, ובעולם הזה יש לאדם גוף, והגוף גורם לאדם הרבה הסתרת פנים, הרבה הסתרות, כי לפעמים אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, 5 דקות אחרי זה פתאום אנחנו רוצים קולה, רוצים קפה, רוצים כל מיני דמיונות של העולם הזה. אז זה גורם להסתרה, אז אנחנו לא מרגישים את הנשמה, הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים את הנשמה שבתוכנו. אז אנחנו לא, שאנחנו, הנקודה היא של חג סוכות, זה לא שעכשיו מתחדשת נשמה, אלא מתגלה הנשמה. הנשמה שתמיד נמצאת בתוכנו, היא מתגלית. זה נקרא חסדים הפנימיים. חסדים הפנימיים זה נקרא שמתגלה בתוכנו האור והאהבה והקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, בחג סוכות, זה טוב לעשות בתוך הסוכה כמה דקות התבודדות כל יום. להגיד, לשיר את הקדוש ברוך הוא את השיר. השיר שכל שיר, אם נספיק נדבר על זה, אז כל שיר שנולד באומן, זה יורד מהיכל המשיח השירים של אומן. אז לפני כמה שנים ירד השיר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אז צריך לשיר את זה בסוכות, כי אז זה מתגלה אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה בחינה אחת בחסדים הפנימיים. בחינה אחת בחסדים הפנימיים, זה התגלות האהבה והקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל בתוך זה יש עוד בחינה שמתגלת. כי לפעמים אנחנו מרגישים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. איך אמר לי ידיד, לפי כמה ימים, אני מרגיש שאני מסתדר עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו בסדר, עכשיו אנחנו מסתדרים. אנחנו בסדר. אבל לפעמים יש ימים שלא מסתדרים, שמרגישים שלא מסתדרים. וזה אומר רבנו טעם, אחד מגדולי הראשונים, אומר יש ימי אהבה וימי שנאה. ימי שנאה הכוונה ימי ריחוק, וזה חייב להיות. רבנו אמר, שאדם חייב שיהיה לו ירידות בחיים. ככה זה, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל זה שיש ירידות, זה הכרח המציאות. אבל בזמן הירידות, היצר הרע עובד איתנו חזק מאוד, והוא מתחיל לשכנע אותנו שבעצם איבדנו אותו. איבדנו את הקדוש ברוך הוא, איבדנו את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. כן, נכון, היינו איתו פעם בקשר טוב, איבדנו את זה. אז זה צריך לדעת, זה יצר רע גדול. זה יצר רע גדול שאומר לנו, תשמעו, הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אתכם, הקדוש ברוך הוא כבר התייאש ממכם. בסוכות מתגלה גם, לא רק שעכשיו אנחנו בקשר טוב עם הקדוש ברוך הוא, מתגלים החסדים, מתגלה את האהבה
בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אלא בתוך זה גם מתגלה שגם אם נרגיש, כנראה שזה כבר לא יהיה יותר, כי בעזרת השם מיד בסוכות תהיה גאולה וזה כבר לא יהיה, אבל אם במקרה יהיה ריחוק, בחג סוכות מתגלה שגם כשאנחנו מרגישים ריחוק, זה לא ריחוק באמת. זה הנקודה היותר עמוקה. שגם בזמן הריחוק, בעצם הקדוש ברוך הוא באמת לא התרחק מאיתנו. רק אנחנו עכשיו מרגישים ריחוק. כשאדם מרגיש ריחוק, זה לא אומר שיש ריחוק אמיתי. לפעמים אדם חושב שהחבר שלו כועס עליו. הוא מרגיש שהחבר שלו כועס עליו. אז הוא בא לחבר שלו, למה אתה כועס עליי? הרבה פעמים קורה מצב, החבר שלו אומרים, בכלל לא כעסתי עליך. אז למה לא אמרתי לי היום שלום יפה? למה לא אמרתי לך שלום יפה? לפני שפגשתי אותך, אתה יודע כמה הודעות קשות הודיעו לי, הייתי במצב רוח לא טוב, אז לא אמרתי לך שלום יפה, אבל לא בגלל שאני כועס עליך, אני אוהב אותך. אז לפעמים אדם מרגיש כאילו מישהו כועס עליו או לא אוהב אותו, וזה בכלל לא נכון. אצל הקדוש ברוך הוא צריך לדעת שזה תמיד ככה. גם אם אנחנו מרגישים, תמיד הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ואיתנו. אז בחג סוכות מתגלה הבחינה הזאת, הבחינה שהקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא נצחי, אין כזה דבר. אף יהודי, הקדוש ברוך הוא לא עזב אף יהודי מבריאת העולם עד הגאולה, ואחר כך הקדוש ברוך הוא אמר אני לא עוזב אף יהודי. להרגיש ריחוק זה כן, אבל זה שמרגישים ריחוק זה עדיין לא אומר שהוא עוזב אותנו. אז גם זה מתברר ומתגלה בחסדים הפנימיים. זה חסדים, חסד פנימי זה נקרא שמתגלה את האהבה הפנימית שבתוכנו. נקודה נוספת של חסד פנימי שמתגלית בחג סוכות, שאנחנו מקבלים בחג סוכות, אנחנו רואים שאחד הדברים הכי קשים, הכי קשים שיש לנו בימי חיינו, שלפעמים מתגבר עלינו היצר רע באיזה עניין, וקשה לנו מאוד להילחם איתו. פתאום תוקף את האדם איזה כעס, והוא לא רוצה לכעוס, אבל היצר רע של הכעס יותר חזק ממנו. לפעמים מתגבר על האדם יצר רע של שמירת עיניים, הכוונה שלא לשמור את העיניים. וקשה לאדם מאוד בזה. אנחנו רואים, יש מקומות, יש גזרות במלחמה, בהתמודדות בינינו ובין היצר רע, שהרבה פעמים אנחנו מרגישים חולשה בתוכנו, אין לנו כוח להתמודד עם היצר רע. הוא יותר חזק מאיתנו במקומות מסוימים, בנקודות מסוימות. אנחנו צריכים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח, ייתן לנו כוח שנוכל להתמודד כנגד היצר רע. אומרים תלמידי רבנו הרי, שחלק מהחסדים הפנימיים שאנחנו מקבלים בסוכות זה כוח להילחם, כוח חדש להילחם ביצר הרע. זה בחינה נוספת בחסדים הפנימיים שמתגלים בחג סוכות, שאנחנו מקבלים כוח להילחם ביצר הרע. אז זה עוד בחינה. אז אנחנו צריכים בחג סוכות, בהמשך נלמד איפה בדיוק צריך לכוון את זה, אבל בחג סוכות אנחנו מכוונים על החסדים הפנימיים. והחסדים הפנימיים אמרנו שלוש דברים. א', מתגלית האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ב', מתגלה שהאהבה והקשר הוא תמיד, גם אם אני לא מרגיש. האמת היא שכן יש אהבה ובינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והנקודה השלישית, מקבלים כוח חדש להילחם ביצר הרע. זה הבחינה של החסדים הפנימיים שמתגלים בחג סוכות. אבל פה יש שאלה. אנחנו רק נגיד את השאלה. אולי אחרי חג סוכות נתרץ, ניתן לחשוב קצת על השאלה הזאת. מי שירצה, שיכתוב תשובה, ייתן לנו את זה אחרי חג סוכות. אם אנחנו אומרים שאחד הבחינות של החסד הפנימי זה, שאנחנו מקבלים כוח להילחם ביצר הרע, הרי אנחנו תמיד אומרים, כוח להילחם ביצר הרע, איך הוא נקרא? גבורות, לא חסדים. הרי יש, איך אומרים חז"ל, איזהו הגיבור, הכובש את יצרו. אז להילחם ביצר רע, זה בא מצד הגבורות. איך תלמידי רבנו הרי ז"ל אומרים שבחג סוכות מתגלים החסדים, ואחד הבחינות של התגלות החסדים זה לקבל כוח להילחם ביצר הרע. אבל זה לא חסדים, זה גבורות. אז צריך ליישב את זה. כי תלמידי רבנו הרי ז"ל אומרים שאחד מהבחינות של החסדים הפנימיים זה כוח להילחם ביצר הרע. חז"ל אומרים, זה דבר גדול מאוד להילחם ביצר הרע, אבל זה לא נקרא חסדים, זה נקרא גבורות. אז צריך ליישב את זה. צריך לעשות ליישב את הסתירה הזאת. אז אנחנו נשאיר את השאלה הזאת. בעזרת השם אנחנו נדבר על זה. אז נשאיר את השאלה הזאת. אבל מי שרוצה בחג סוכות, אולי חלק מהחסדים הפנימיים שהוא יקבל גם תירוץ על זה. על השאלה הזאת. אז זה החסדים הפנימיים. עכשיו יש עוד, אומר רבנו הרי, אבל יש עוד בחינה של חסדים שמתגלית, והיא נקראת חסדים מקיפים. מה זה חסדים מקיפים? מה ההבדל בין החסדים הפנימיים לחסדים המקיפים?
חסדים פנימיים מתגלים בתוך האדם עצמו. בתוך האדם עצמו מתגלים, אבל כמו שאמרנו, האהבה, הקשר הנצחי, הכוח להילחם ביצרה, זה כל זה התגלויות בתוך האדם. לכן הם גם נקראים חסדים פנימיים. החסדים המקיפים, אומר רבנו ארי, הם הרבה יותר גדולים מהחסדים הפנימיים, אבל הם לא מתגלים בתוכנו, הם מתגלים סביב לנו. יש בחינה של חסדים שמתגלים סביב לנו. מה פועלים החסדים המקיפים? דבר ראשון, החסדים המקיפים, הם, בגלל שהם מקיפים אותנו, קודם כל הם שומרים עלינו. מהתגלות החסדים המקיפים נעשה לאדם כל הניסים שיהיה לו במשך כל השנה. לפעמים האדם נמצא באיזשהו בעיה, באיזשהו מצב לא טוב, ופתאום יש, הוא מרגיש שאיזה סייעתא דשמיא והוציא אותו מהבעיה הזאת. מה גרם לסייעתא דשמיא הזאת? החסדים המקיפים של חג סוכות. זה הדבר הראשון. החסדים המקיפים שומרים עלינו, שומרים על האדם בפני כל מיני דברים לא טובים שיקרו לו. אומרים תלמידי רבנו ארי, אבל בכיוון שהם חסדים מקיפים, אז הם מקיפים אותנו, מקיפים את האדם, אבל לא מקיפים רק את האדם, מקיפים גם את כל עם ישראל. אז החסדים המקיפים זה גם ממשיך שמירה על עם ישראל כל השנה. בסוכות צריך לכוון על שמירה. עוד מעט נראה מתי ואיפה. אבל החסדים המקיפים משמעותם להמשיך שמירה על קודם כל על האדם עצמו, כל אחד באופן פרטי. ומה זה השמירה הזאת? אנחנו לא יודעים, כל אחד מאיתנו לא יכול לדעת מה יהיה במשך השנה. בעזרת השם לכולם יהיה שנה טובה, ברכה וסייעתא דשמיא, ורק עליות ורק רחמים. אבל במקרה אולי יהיה למישהו איזה בעיה, אז יתקל באיזושהי בעיה, ואנחנו הרבה פעמים מרגישים, הרגשנו בעבר, היינו בכל מיני מצבים מאוד בעייתיים, ופתאום היה משהו ששמר עלינו והוציא אותנו מהמצב הבעייתי. זה נמשך, אומרים תלמידי רבנו ארי, זה נמשך מסוד החסדים המקיפים שנמשכים בסוכות. אז זה בחינה אחת. הבחינה השנייה, לכוון, וזה מאוד מאוד מועיל, לכוון על שמירה, על חסדים פנימיים של כלל עם ישראל. אם היינו זוכים, וכל עם ישראל היה יושב בלילה הראשון בסוכה, כל עם ישראל, כולם, אפילו אחד לא בחוץ, היו כולם יושבים, לא היה שום נזק יכול לקרות לעם ישראל. ככל שיותר יהודים יושבים בסוכה, נמשך יותר שמירה על כלל עם ישראל. אז אם אנחנו נזכה בעזרת השם, אז אנחנו, כל מה שיקרה בעולם, הכל יהיה סביב לנו. אנחנו יושבים בתוך סוכה. הסוכה זה הגנה, הסוכה זה מגן זה מגן עלינו. אז כל העולם היה מתהפך, ואנחנו היינו רואים את זה בסרטים. כאילו שאנחנו רואים סרט מתח, סרט מלחמה היינו רואים. אז כמו שעכשיו גם זה כבר קורה. אבל כדי שזה ימשיך ושום נזק לא יקרה לעם ישראל, זה נמשך מסוד החסדים המקיפים של חג סוכות. אז את זה אנחנו גם צריכים לכוון, שהקדוש ברוך הוא ישמור על כל עם ישראל בזכות החסדים שמתגלים בחג סוכות. מתי זה מתגלה? מתי הבחינה הזאת מתגלית? אז אומר רבנו ארי הקדוש, על ידי מצוות סוכה. מצוות סוכה הכוונה, מה זה מצוות סוכה? לשבת בסוכה, לאכול טוב, לישון טוב, לעשות שיחות חברים, להזמין אורחים לסוכה, לשיר בסוכה, לנגן, ללמוד. אדם נמצא בתוך הסוכה, לא צריך לעשות איזושהי פעולה מיוחדת. עצם העובדה שאדם נמצא בתוך הסוכה, הוא מקיים מצוות ישיבה בסוכה. וזה אומר רבנו ארי, הוא גילה לנו את הסוד הגדול הזה, שבשעה שאנחנו יושבים בתוך הסוכה, אז נמשכים החסדים המקיפים. לכן, ככל שאנחנו נמצאים יותר בסוכה, יותר נמשכים חסדים מקיפים. ולכוון, בשעה שאנחנו נכנסים לתוך הסוכה, לכוון, שאחד הכוונות צריך להיות, צריכים לבוא, להזמין את האושפיזין, מחר בערב את אברהם, אחר כך את יצחק, את יעקב, את יוסף, לא, אז הסדר צריך להיות ככה. היום הראשון זה כנגד אברהם, אז נזמין את אברהם אבינו, ביום השני את יצחק, ביום השלישי את יעקב אבינו, ביום הרביעי את משה, ביום החמישי את אהרון, ביום השישי את יוסף וביום השביעי את דוד המלך. ובדרך כלל שמזמינים אחד, באים איתו כולם. אז צריך לדעת שאנשים, זה טוב, למה עושים סוכות יפות? עושים סוכות יפות שיהיה נעים לאושפיזין, לאבות, למשה, אהרון, יוסף ודוד, שיבואו, שיהיה להם נעים בסוכה שלנו, לכן עושים סוכות יפות. אז
אנחנו מזמינים את האושפיזין, ואז לכוון, לכוון שבעצם הישיבה שלנו בסוכה נמשכים חסדים מקיפים, אין עלינו ואין על כלל עם ישראל. אז זה רגילה רבנו אריה הקדוש, שזה הכוונה, הכוונה של סוכה, שם אנחנו נכנסים לתוך הסוכה של הקדוש ברוך הוא, לכן זה זכר לענני הכבוד. ענני הכבוד, ענני הכבוד, כמו שהגמרא אומרת, כשהעם ישראל יצא ממצרים, ישבו בענני הכבוד. הזכר לענני הכבוד, אנחנו יושבים בתוך הסוכה. אני מסביר, רבנו ארי, זה לא רק זכר לענני הכבוד. ענני הכבוד זה היה עננים רוחניים, זו הייתה שמירה רוחנית מאוד גדולה על עם ישראל, כל ה-40 שנה שהיו במדבר, ואנחנו ממשיכים, אנחנו ממשיכים את ההערה הרוחנית שהייתה במדבר, אנחנו ממשיכים עכשיו, בתוך חג סוכות, אנחנו ממשיכים את זה על עצמנו ועל כלל עם ישראל. אז זה אנחנו צריכים לכוון, זכר לענני הכבוד, על השמירה הרוחנית, והשמירה הזאת נמשכת לא רק לימי סוכות, אלא לכל השנה. ואנחנו לא יודעים מה הולך להיות השנה, אז להמשיך, לכוון הרבה, להמשיך את השמירה על עם ישראל, שישמור אותנו מכל המזיקים, זה כבר לא אויבים מסביב, כבר שין דלדים מסביב, זה כל מיני שין דלדים מסתובבים סביבנו. אז שהקדוש ברוך הוא ישמור אותנו, ישמור אותנו מהם. אז עכשיו מתעוררת פה עוד קושייה. פה מתעוררת עוד קושייה. בחג סוכות יש הרבה קושיות. הרי כתוב שחג סוכות זה נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה. מה הכוונה? שזה מצווה לעשות דבר, לעשות סוכה, לשבת בסוכה, אבל זה תלוי בזמן, זה לא כל יום. זה תלוי בתאריך, הגיע התאריך. ידוע שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. לכן הן פטורות ממצוות סוכה, נכון? לכן הן פטורות ממצוות סוכה. הן לא חייבות לשבת בסוכה. אבל יש פה שאלה גדולה. נכון שאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, נכון. אבל ראינו בכמה מקומות אחרים, בפורים ובעוד מקומות, שבשעה, אם היה נס לעם ישראל, ואישה, אז אנשים היו חלק מהנס, אז הן כן חייבות. לא, שעם ישראל יצא ממצרים, אנשים לא ישבו בענני הכבוד. אנשים ישבו בענני הכבוד. אז למה הן פטורות ממצוות סוכה? הן צריכות להיות חייבות במצוות סוכה. קושייה גדולה הדבר הזה. אז לכאורה הן צריכות להיות חייבות במצוות סוכה. אז אני אגיד לכם תירוץ, תירוץ נורא מאוד שאומר הגאון מווילנה. תראו, הגאון מווילנה בא לתרץ מדוע נשים פטורות ממצוות סוכה. הרי הם היו בנס הזה. הם גם היו, עם ישראל יצא ממצרים, אז זה לא היה ענני הכבוד רק לגברים. כולם היו תחת ענני הכבוד. אז למה נשים פטורות מזה? אז אומר הגאון מווילנה, תירוץ נורא מאוד. הוא אומר כך, כשעם ישראל יצא ממצרים, מיד שיצאו ממצרים, זכו לקבל הערת ענני הכבוד. מכיוון שעבדו על עצמם והגיעו להר סיני, כשהגיעו להר סיני קיבלו, המשיך הערת ענני הכבוד, אבל אומר הגאון מווילנה, במדרגה רוחנית יותר גבוהה ממה שהייתה כשהם יצאו ממצרים. כי אמרנו, ענני הכבוד היו עננים כפשוטו, אבל העננים יהיו אור רוחני. כשהגיעו להר סיני ועם ישראל קיבל את התורה, זכו לקבל את ענני הכבוד ממדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה נקרא ענני הכבוד מבחינת מתן תורה. מה קרה? עם ישראל היה בענני הכבוד של מתן תורה, שזה מאוד גבוה, זה מקום רוחני מאוד גבוה. אבל בעוונותינו הרבים, מה קרה 40 יום אחרי מתן תורה? בי"ז בתמוז היה חטא העגל. חטא העגל, אומר הגאון מווילנה, אתם יודעים מה קרה בחטא העגל? בחטא העגל ענני הכבוד הסתלקו מעם ישראל. עם ישראל איבד את ענני הכבוד בחטא העגל. מתי חזרו ענני הכבוד? משה רבנו התפלל על עם ישראל, עלה בראש חודש אלול לקבל את הלוחות השניים, עלה לקבל את הלוחות השניים, אחרי 40 יום, ביום כיפורים, משה רבנו ירד עם הלוחות השניים לעם ישראל, וכמיד שהוא ירד, הוא ציווה עליהם לבנות את המשכן, והוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל על חטא העגל. אבל עכשיו תתחילו לי, אבל מעכשיו תהיו ילדים טובים, מעכשיו תתנהגו יפה, אבל סלח לעם ישראל. כשעם ישראל התחיל לבנות את המשכן, התחיל לבנות את המשכן, שהיה כמו בית המקדש במדבר, אומר הגאון מווילנה, הוא מביא מדרש, אומר חזרו ענני הכבוד לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא החזיר את ענני הכבוד לעם ישראל. אבל אומר הגאון מווילנה, אבל ענני הכבוד שחזרו לא היו במדרגה של ענני הכבוד שהיו בזמן מתן תורה. הם הרבה יותר נמוכים מענני הכבוד שהיו במתן תורה. אומר הגאון מווילנה, מצוות סוכות, סוכה שאנחנו עושים היום, זכר לענני הכבוד,
על איזה מדרגה רוחנית? על הראשונה או על השנייה? אומר הגאון מווילנה, היום אנחנו יכולים לעשות זכר רק לענני הכבוד במדרגה השנייה, של המשכן, לא של מתן תורה, שזה יותר נמוך מהמדרגה הראשונה. לכן, הסוכה שלנו היום היא במדרגת ענני הכבוד השנייה, לא הראשונה. אומר הגאון מווילנה, הנשים, כידוע, לא היו בחטא העגל. לכן הנשים לא איבדו את ענני הכבוד במדרגה הראשונה. בשבילהם, כל מצוות סוכה היא מיותרת. מדוע? כי הם כל הזמן יש להם מדרגה יותר גבוהה מענני הכבוד של המדרגה השנייה. וזה הסוד, מה שהגמרא אומרת, נשים זכו, לאישה יש בינה יתרה. מכיוון שהסוכה היא מסוד הבינה, ויש להם בינה יתרה, מה זה בינה יתרה? ענני הכבוד מהמדרגה של מתן תורה. אז אנחנו, הגברים, עשינו בעבודות אלו, עשינו אותך את העגל. אנחנו הבעייתים. איבדנו את ענני הכבוד במדרגה הראשונה. אנחנו רוצים לסעת סוכה, זכר לענני הכבוד במדרגה השנייה. אבל אנשים, יש להם את ענני הכבוד במדרגה הראשונה, לכן הם לא חייבות בסוכה. זה התירוץ שאומר הגאון מווילנה. למה הם פטורות מסוכה? אז במצוות סוכה, אנחנו, מה שאנחנו פועלים במצוות סוכה, זה להמשיך את החסדים המקיפים. וכמו שאמרנו קודם, לכוון שאנחנו משכים את החסדים המקיפים, שזה שמירה על עם ישראל, זה כל הניסים. הגאון מווילנה אומר שכל הניסים באים מצד החסדים המקיפים, שכמו שהקדוש ברוך עשה לנו עד עכשיו ניסים, אז כל הזמן ימשיך לנו לעשות ניסים. שם מסתבר שכיפת הברזל זה הכל מהחסדים המקיפים של סוכות שנה שעברה. זה ההצלחה שלהם. אז עכשיו אנחנו מכוונים על כיפת הברזל. אני מקווה שאני לא צריך כיפת הברזל, שכל פעם שהם יצאו לראות טיל, אז או שיתפוצץ להם, או שיהיה נס יותר גדול, שהטיל יבוא לארץ, ואז הוא יתפוצץ וירדו הרבה ממתקים. כמה ששמענו פעם, והרב ברלנד שליטה שעבר, שזה נס יותר גדול שירדו ממתקים. ואז, לפני כמה חודשים, מישהו שאל אותי שאלה, אבל אם יפתו ממתקים, מאיפה אנחנו יודעים מה ההכשר שלהם? אמר, הערבים דואגים להכשר? אז אמרנו לו, על פי תירוץ של הגמרא. אמרתי לו, צריך להביא, הוא היה תלמיד חכם, צריך להביא לו מקור לדבר. אז אמרתי לו, שכתוב בגמרא שפעם לאחד החכמים נפל חתיכת בשר מן השמיים. רבי חנינא בן דוסא, נפל בשר מן השמיים. אז הוא בא, היה בשר מאוד טוב, אז הוא לקח את הבשר הזה, הוא שאל את התלמידי חכמים, שאל אותם, הבשר הזה כשר או לא כשר, מותר לי לאכול אותו? אמרו לו, כל דבר שבא משמיים, יש לו הכשר. צריך לדעת, יש בדץ חדש, זה נקרא בדץ שמיים. אז אם יפלו בבתקים מהטילים שהם יזרקו עלינו, אז אפשר לתת לילדים לאכול, אפשר גם לאכול, גם המבוגרים, יהיה קרמבו, יהיה הרבה דברים טובים, אפשר לאכול את זה. יש לזה הכשר של בדץ שמיים. זה, דרך אגב, גם הספרדים וגם אשכנזים סומכים על הבדץ הזה. אז כולם יכולים לסמוך על הבדץ הזה. אז הנמשכים הניסים מצד החסדים המקיפים, שהכל זה בסוכות. הכל זה נמשך מהסוכה. סוד הסוכה זה סוד החסדים המקיפים, ונמשך השמירה לכל השנה. מתי נמשכים החסדים הפנימיים, שאמרנו קודם? החסדים הפנימיים נמשכים בזמן נטילת הלולב. לכן, דבר גדול מאוד, דבר מאוד גדול, זה עוד מעט קצת, נעמיק בדבר הזה, אבל זה דבר, אחד המצוות הגדולות ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה, זה המצווה של נטילת לולב. דבר ראשון, אומר רבן נוערי, על ידי נטילת הלולב נמשכים החסדים הפנימיים. ואמרנו קודם, מה הם החסדים הפנימיים? החסדים הפנימיים זה שהשלוש בחינות שיש בחסדים הפנימיים, שמתגלה את האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מתגלה שהאהבה הזאת היא תמיד והיא נצחית, ומקבלים כוח להילחם כנגד היצר הרע. לכן חז"ל קוראים ללולב כלי נשקם של עם ישראל. מדוע? יש מדרש שאומר, לשון הזוהר, הזוהר אומר שבשעה שעם ישראל לוקח את הלולב ונוטל את הלולב, אנחנו תופסים את כלי הנשק בידיים. עכשיו זה לא ברור, מה זה כלי נשק? מישהו אמר לי שנה שעברה, הוא מכיר את הזוהר, הוא הלך עם הלולב לבית כנסת, הוא אמר, אני הולך עם התותח שלי לבית כנסת. אז זה הזוהר אומר שארבעת המינים זה כלי נשקם של עם ישראל. אז זה לא ברור, למה זה כלי נשקם? בזוהר זה לא מפורש למה הזוהר אומר שזה נקרא כלי הנשק. אבל לפי מה שתלמידי רבנו ארי מלמדים אותנו,
שעל ידי הלולב נמשכים החסדים הפנימיים. החסדים הפנימיים. והבחינה השלישית שאמרנו בחסדים הפנימיים, שנמשכים אלינו הגבורות, הכוח, להילחם כנגד היצר הרע, שזה הבחינה שנמשך בנטילת הלולב, בעיקר, עיקר המלחמה האמיתית של האדם היהודי, זה לא נגד חיזבאללה, ונגד דאש וכל מיני, זה הכל, זה רק, זה הכל השתלשלות. איפה המלחמה האמיתית באמת נעשית? וזהו הגיבור הכובש את יצרו. במלחמת היצר, שם המלחמה האמיתית. אם נהיה חזקים במלחמת היצר, אנחנו נראה איך שהם כולם בורחים מאיתנו. אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, הם יברחו. לכן המלחמה האמיתית זה המלחמה כנגד היצר הרע. ומכיוון שעל ידי נטילת הלולב, אנחנו מקבלים את הכוחות, אנחנו מקבלים את הכלי נשק, זה נקרא כלי נשק, שאנחנו מקבלים כוח להילחם כנגד היצר הרע. לכן אומר, לכן הזוהר הקדוש קורא ללולב, לארבעת המינים, הוא קורא כלי נשק. זו הסיבה העמוקה למה הוא קורא לזה כלי נשק. בגלל ששם נמשך לנו הכוח להילחם כנגד היצר הרע. אז זה לכוון, בנטילת לולב, לכוון שאנחנו, אנחנו מכוונים שהקדוש ברוך הוא יעזור, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שיהיה לנו הרבה הרבה כוחות להילחם כנגד היצר הרע. עכשיו, עיקר המלחמה עם היצר הרע, איפה היא נעשית? בתוך האדם. איפה היצר הרע שוכן בתוכנו ומבלבל אותנו, כידוע? בתוך הלב, הלב כזה קטן, כל המלחמות עליו. הגודל של הלב זה בערך גודל של אגרוף. כל המלחמות של האדם, כל ימי חייו, נמצאים באזור הזה, באזור של הלב. לכן, באיזה אופן אנחנו נוטלים את הלולב? אנחנו מרחיקים אותו, עוד מעט נראה למה. אנחנו מרחיקים את הלולב, ואחר כך מה אנחנו עושים איתו? מקרבים אותו אל הלב. אז אנחנו מקרבים אותו אל הלב לכוון, שעכשיו אנחנו מקבלים את החסדים הפנימיים בתוך הלב. זו הכוונה האמיתית. אחרי אנחנו עושים את זה כנגד הלב. אנחנו ממשיכים את החסדים לתוך הלב שלנו. אז אמרנו שמגלים שלוש בחינות בחסדים, לכוון בשלוש בחינות בחסדים הפנימיים. א', שמתגלית עכשיו האהבה, מתגלה הקשר הנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ומתגלה בתוכנו עכשיו כוחות חדשים כמלחמה כנגד היצר הרע. אז זה השלוש בחינות שאנחנו ממשיכים לתוכנו בשעה שאנחנו נוטלים את הלולב. אבל אנחנו רואים שמה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הלולב ואנחנו מרחיקים אותו, קודם מרחיקים אותו מאיתנו, וכתוב גם בגמרא, בשולחן ערוך, צריך קצת לנענע, צריך לנענע קצת, שמזיזים אותו לנענע, ואחר כך להביא אותו ללב. אז קודם כל, אנחנו מרחיקים את הלולב מאיתנו, ולאחר מכן אנחנו מקרבים אותו אל הלב. מדוע אנחנו מרחיקים אותו כל כך מאיתנו ומנענים בזה? מה הסיבה? אז פה, כדי להסביר את זה, רוצים להגיד הקדמה קצרה, שצריך לדעת, כל פעולה, כל מציאות בעולם שלנו, אומר, גילו לנו הצדיקים הגדולים, אין מציאות בעולם שלנו, אין פעולה בעולם שלנו, שאין לה שורש רוחני מאוד מאוד גבוה. ובפרט לדברים שקשורים למצוות. אבל הדברים האלה נכונים לא רק לגבי מצוות, כל דבר, כל דבר בעולמנו, יש לו אין סוף עולמות ותיקונים רוחניים שנעשים בכל פרט ופרט בעולם שלנו. ואחד מהיסודות הכי הכי גדולים של האמונה זה להאמין בנקודה הזאת. אין כזה דבר, שום דבר סתם. כל דבר יש לו שורש, יש לו סיבה, יש לו מקום בעולמות הרוחניים, תיקון בעולמות הרוחניים. לפני כמה זמן מישהו הראה לי איזה סודות רבנו האר"י הקדוש מגלה לגבי מה? רק לגבי דבר אחד, האור של הבהמה. מישהו היה פעם חושב שיש איזו חשיבות על האור של הבהמה? הרבנו האר"י כותב עשרות דפים לגלות את הסודות שיש באור של הבהמה. עד כדי כך, מה יש, מה לנו ולאור של הבהמה? והרבנו האר"י מעריך בזה ומגלה עוד ועוד סודות. אז הייתי בשם אחד המקובלים שבדור שלנו, אז הוא כותב, מה זה קשור? אומר, זה לגלות לנו שאין פרט, אין איזושהי פעולה או מציאות בעולם שלנו שאין, לא מסתתר מאחוריה אין סוף סודות. עולמות רוחניים שלמים. לכן נבין שלפעמים יש כל מיני הלכות או מצוות או הנהגות שהצדיקים מגלים לנו, ואנחנו בכלל לא מבינים בשביל מה, מה החשיבות שלהם. אבל מתוך מה אנחנו יכולים קצת להבין? מתוך זה שנדע את הכלל הגדול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שכל פרט הכי קטן בעולם שלנו, גרגיר חול, כל דבר יש לו אין סוף עולמות רוחניים. תיקונים רוחניים ומציאות רוחנית שמסתתרת מאחורי זה. ולכן זה השורש
של כל התורה, של כל המצוות, ההלכות, למה דברים קורים דווקא בדרך הזאת. זה לא מה שהעיניים שלנו רואות, תמיד צריך לזכור, העיניים שלנו רואות מעט שבמעט, אבל מאחורי זה עולמות שלמים מסתתרים מאחורי זה. אז לכן, וזה כלל גדול מאוד. עכשיו קצת נתבונן, אמרנו קודם, למה אנחנו מביאים את הלולב אלינו? מביאים את זה, את הלולב כנגד הלב, כדי להמשיך את החסדים הפנימיים. בסוכה, החסדים המקיפים, בלולב, אנחנו מכוונים את החסדים הפנימיים. ואמרנו שאנחנו קודם כל, הפעולה של נטילת לולב, איך אנחנו עושים? קודם כל מרחיקים, קצת מנענים, בצורה חלשה מנענים, ואחר כך מביאים את זה ללב, שלוש פעמים. פעם אחת בשביל האהבה, פעם אחת בשביל הנצחיות, ופעם אחת בשביל לקבל כוחות. את הכוחות בנפש שלכם כנגד היצרה. אבל למה אנחנו מרחיקים את זה מאיתנו? מה הסיבה שאנחנו מרחיקים וצריכים קצת לנענע? ופה רבנו אריה הקדוש מגלה לנו סודות נוראים מאוד בדבר הזה, למה אנחנו מרחיקים את הלולב? למה אנחנו, זה נקרא הולכה, זה הבאה, זה הולכה. למה אנחנו מרחיקים את הלולב מאיתנו? אומר רבנו אריה הקדוש, למדנו בשבוע שעבר, כן, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה בענייני יום הכיפורים. והזכרנו שביום הכיפורים זה היום היחידי בשנה שהכהן הגדול נכנס לבית המקדש לקודש הקודשים. כל השנה אין רשות לאף אדם, גם לכהן הגדול, לאף אדם אין רשות להיכנס לקודש הקודשים. יש רק פעם אחת בשנה, יום אחד בשנה, שיש רשות רק לאדם אחד שהוא הכהן הגדול להיכנס לקודש הקודשים ולעשות עבודות המיוחדות ליום הכיפורים בקודש הקודשים. שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, לפני יום כיפור. והזכרנו שבכניסה של הכהן הגדול לקודש הקודשים הוא פותח שערים במקום מאוד מאוד גבוה, במקומות רוחניים מאוד גבוהים, מהמקומות האלה נמשך מחילת עוונות לכל עם ישראל. לכן כשהיה כהן גדול, ראוי להיות כהן גדול, שהיו כהנים גדולים צדיקים כמו שמעון הצדיק, כמו הגמרא מספרת, הרבי ישמעאל בן אלישע ועוד, שהיו נכנסים לקודש הקודשים, הקדוש ברוך הוא היה מוחל לכל עם ישראל על כל עוונותיהם, ועם ישראל היה רואה את זה. באיזה אופן? אומרת הגמרא במסכת יומא, היה תלוי חוט, לשון של זהורית, ככה הגמרא קוראת לזה חוט, בצבע אדום, היה תלוי בבית המקדש. והיו רואים במשך יום כיפור איך הצבע האדום היה משתנה להיות צבע לבן. וכשהחוט הלבן היה, כשהחוט היה כולו לבן, סימן שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל על כל עוונותיהם. והיו רואים את זה, היו ממש רואים את זה עין בעין, את הדבר הזה. אז שמעתי, לפני כמה שנים, שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, שמעון הצדיק היה, כשמו כן הוא, צדיק מאוד מאוד גדול, ורק בתקופתו, 40 שנה הוא היה כהן הגדול, ורק בתקופתו היה הנס של החוט הלבן, החוט האדום, היה הרבה יותר גדול. שמה? כל 40 שנה של שמעון הצדיק, לא בבית המקדש היו תולים את החוט הלבן, את החוט האדום, אלא בכל בית ובית היו תולים את החוט האדום, ולא כולם יכולים להגיע ביום כיפור לבית המקדש. חלק יכולים להגיע, חלק לא יכולים להגיע. כל אדם בבית, כל משפחה בתוך הבית שלה, הייתה רואה איך ביום הכיפורים, החוט האדום היה מתהפך להיות חוט לבן. היו רואים את זה בתוך הבתים. אז הרב אמר שרק, זה היה זכות רק בזמן שמעון הצדיק. לאחר מכן הביאו את זה לבית המקדש, לכלל עם ישראל. אז בשבוע שעבר דיברנו על זה שהכהן הגדול היה נכנס למקום רוחני מאוד מאוד גבוה בקודש הקודשים שנקרא סוד הכתר העליון. סוד הכתר העליון, מה זה סוד הכתר העליון? כמובן שאנחנו בעזרת השם נלמד על הכתר העליון עוד מיליון שנה אחרי הגאולה. יש לנו, יהיה קורס, קורס כל יום, שעתיים, מיליון שנה ללמוד מה זה סוד הכתר העליון. המשיח התחיל את הקורס הזה. אז ודאי שיש בזה הרבה דברים, אבל אחד הדברים של הכתר, של סוד הכתר, זה שבמקום הזה, כשהוא מתגלה, הוא מאיר, מתגלים רחמים עצומים ונוראים על עם ישראל, וברחמים האלה, אבונות ישראל מתהפכים להיות זכויות. שימו לב, אבונות ישראל לא מוחקים לעם ישראל את האבונות, אלא באמת התגלות הכתר היא הרבה יותר גדולה. היא מגלה שאבונות ישראל זה זכויות, מקבלים שכר על האבונות. בהתגלות הכתר מתגלים שכר על האבונות. אז ביום הכיפורים, הכהן הגדול, כדי למחול את אבונות ישראל, היה נכנס לקודש הקודשים, ושם הוא היה זוכה להאיר את הארת הכתר, כמו שדיברנו על זה שבוע שעבר. ולכן,
לכן כשהוא היה, הוא היה עושה הזעת הדמים בקודש הקודשים, ומה הוא היה עושה? היה, הזכרנו את זה שבוע שעבר, היה מזה עם האצבע, אחד למעלה ושבע למטה. אחת למעלה זה הכתר. אחר כך, כנגד שבעת ימי השבוע, שבע עמידות, אז היה על כל אחד ואחד ממשיך את הערת הכתר. לכן איך הוא היה אומר, הכהן הגדול? אחת למעלה, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש. למה כל פעם הוא מזכיר את האחת הראשונה? כדי להמשיך את הערת הכתר לשבעת ימי השבוע, או לשבעת ימי, שבע עמידות שמנהיגות את העולם. אז הכהן הגדול היה פועל פעולה להמשיך הערת הכתר. אבל זה הוא היה פועל על כלל עם ישראל. היה פועל על כלל עם ישראל, את האור הגדול הזה, היו נמחלים עוונות ישראל. אומר רבנו הארי הקדוש, חידוש גדול מאוד, חידוש גדול מאוד. מכיוון שהכהן הגדול ביום הכיפורים נכנס לכזה מקום גבוה של הערת הכתר, הוא פתח פתח עכשיו לכל עם ישראל. הוא פתח פתח, מה קרה לכל עם ישראל? הוא עשה את זה בשבילנו. הכהן הגדול, כל עבודתו זה בשביל עם ישראל. נכון, הוא המשיך אור על כל יהודי ויהודי בעם ישראל. אבל מי פעל את הפעולה הזאת? הכהן הגדול, זה צדיק האמת. אבל נתן אומר, הכהן הגדול זה בדיוק אותה בחינה של הצדיק האמת. הצדיק האמת, הכהן הגדול, הם יכולים להיכנס למדרגה שנקראת קודש הקודשים, ולהמשיך הערה משם. הוא אומר, אבל מכיוון ש... אומר רבי נוערי, מכיוון שהכהן הגדול נכנס למקום הזה ביום הכיפורים, ופתח פתח חדש של השנה הזאת במקום הזה, אומר, עכשיו מתאפשר לכל יהודי באופן פרטי להגיע למקום הזה. להמשיך הערה מהמקום הזה, כל יהודי בעבודה הפרטית שלו. מתי אנחנו עושים את זה? מתי אנחנו מגיעים לסוד הכתר וממשיכים הערה משם? כל מה שאנחנו יכולים להמשיך הערה משם, זה הכל בכוח העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. כי הוא נכנס, הוא פתח את הפתח. אז עכשיו הפתח פתוח. הפתח פתוח. אז הקדוש ברוך הוא אומר, הפתח פתוח, תנצלו את זה. יש לכם עוד כמה ימים, פתוח. תיכנסו למקום הזה, תמשיכו השפעה. אומר רבנו הארי, דבר, חידוש עצום מאוד. הוא אומר, בשעה שאנחנו לוקחים את הלולב ונוטלים אותו, אז אמרנו, עושים שתי פעולות. אחת, הולכה, אנחנו מרחיקים אותו מאיתנו, נכון? ומנענים אותו. הוא אומר, כשאנחנו לוקחים את הלולב, הלולב, סוד הלולב מגיע עד סוד הכתר העליון, מגיע עד סוד הכתר העליון, ומשם אנחנו ממשיכים את האור אלינו, לתוכנו. וזה, זה זכות ומעלה גדולה שהקדוש ברוך הוא מאפשר, שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי להמשיך על עצמו הערה מסוד הכתר העליון. אז פה מתגלה דבר עכשיו חדש. קודם אמרנו שבלולב ממשיכים את החסדים הפנימיים. עכשיו הסתבר מאיזה מקום גבוה הם נמשכים. החסדים הפנימיים נמשכים מסוד הכתר העליון שכל יהודי ויהודי, כמו הכהן הגדול, כמו הכהן הגדול ביום הכיפורים, נכנס לקודש הקודשים, פעל את כל הפעולות שהוא פעל, עכשיו כל אחד מאיתנו יכול לפעול את הפעולה. על ידי נטילת הלולב, אנחנו מגיעים עד לכתר העליון, אומר רבנו הארי, ובלשון, בספר שנקרא שער הכוונות של רבנו הארי הקדוש, בשעה שאנחנו מוליכים את הלולב, הוא אומר לכוון את העלייה שלנו לכתר העליון. אומר לכוון, שלב אחרי שלב, הגענו לכתר העליון, ועכשיו אנחנו חוזרים בחזרה ולתוך הלב שלנו, לתוכנו, ממשיכים את זה לתוכנו. כל הכוח להמשיך משם את ההתגלות, את התורה, את האור, להתגלות, שנמשך משם, הכל זה בזכות העבודה של הכהן הגדול. עכשיו מתאפשר לכל יהודי להמשיך השפעה משם. אבל מוסיפים תלמידי רבנו הארי הגדול, כלל מאוד גדול בדבר הזה. כשאנחנו עושים את המצווה של נטילת לולב, כמה מינים אנחנו לוקחים? לוקחים לולב, הדסים, ערבות ואת האתרוג. זה ארבעה מינים, נכון? יש לנו ארבעה מינים. כשאנחנו מברכים על המצווה הזאת, מה אנחנו מברכים? מה הברכה על המצווה? על נטילת לולב. למה? מה קרה עם ההדסים, עם הערבות, עם האתרוג? כולם משקיעים הרבה כסף באתרוג. למה? למה? מצד הכסף צריך לברך על האתרוג, לא על הלולב. למה אנחנו מברכים רק על הנטילת לולב? שואלים את זה, שאלה ששואלים אותה. אומר רבי נוערי הקדוש, כי באמת הכי חשוב מארבעת המינים זה הלולב. הכל חשוב, אבל הלולב הוא הכי חשוב. לכן הוא גם הכי גבוה. מדוע הלולב הוא הכי חשוב? מה החשיבות שבלולב? אמרנו, כל דבר מרמז על בחינות רוחניות. הלולב זה נקרא סוד מידת היסוד, תיקון הברית. אומר רבנו הארי הקדוש, לפי תיקון הברית של האדם, האדם יכול להגיע לכתר העליון. ככל שאדם זוכה, במשך השנה זוכה יותר לעסוק
לקדש את עצמו, לשמור את העיניים, לשמור את המחשבות, וגם אם יש יצרה ויש יצרה, היצרה עוד לא התפטר, בעזרת השם אנחנו קיימים בחג הזה שהוא התפטר מהתפקיד שלו, אבל עדיין הוא עוד לא התפטר, הוא עושה לנו הרבה צרות. אבל אם אנחנו זוכים לעשות מחאה ורצונות והתבודדות והתקשרות עם הצדיקים, כל זה גורם לאדם תיקון הברית, ואז האדם יכול בסוד הלולב, בסוד הלולב, לעלות עד הכתר העליון. לכן הלולב צריך להיות גבוה יותר מכל המינים, לפחות טפח, 10 סנטימטר. צריך להיות יותר גבוה מההדסים ומהערבות. אומר רבנו הרי הקדוש, למה הוא צריך להיות יותר גבוה? כי הוא זה שעולה עד הכתר העליון. רק היסוד יכול לעלות עד המקום הגבוה הזה. על ידי תיקון הברית, אדם שזוכה לתיקון הברית יכול להגיע לכתר העליון. לא זה להגיע לכתר העליון. אדם מגלה בתוכו אהבת השם, פתאום אדם מגלה אמונה, השגות, תורות. כשאדם מגיע לשם, בזכות תיקון הברית, אז אדם מקבל השפעות רוחניות עצומות. אדם מקבל. לכן, לעלות לשם, אי אפשר אלא על ידי, על סוד הלולב שזה תיקון הברית. לכן עולים לכזה מקום גבוה. בנקודה הזאת, קצת צריך להתבונן. אנחנו רואים מפה, אנחנו רואים דבר נפלא. הכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים, ופתח לנו פתחים לכל יהודי במקום הגבוה הזה. עכשיו, אנחנו כל אחד מאיתנו יכול להמשיך. לפי העבודה שלנו, לפי התיקון שלנו, אנחנו כל אחד יכול להמשיך השפעה מהכתר העליון, וכמו שאמרנו, כל זה נמשך במצוות הלולב. אומר רבי נתן, אבל מפה אנחנו לומדים כלל מאוד גדול. אנחנו לומדים מפה כלל מאוד גדול. הכהן הגדול זה הצדיק האמת. כל עבודתו, כל העבודה של הצדיק האמת, זה העבודה בקודש הקודשים. מה הכוונה? כשאנחנו אומרים שהעבודה של הצדיק האמת בקודש הקודשים, מה הכוונה? העבודה בקודש הקודשים, הכוונה, מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין, שבקודש הקודשים נמשך כל השפע החדש של העולם, של עם ישראל. שהצדיק האמת הוא ממשיך כל פעם השגות חדשות, תורות חדשות, השפעות חדשות מהמקום שנקרא קודש הקודשים, שזה סוד הכתר. זה העבודה שלו לא רק ביום הכיפורים, זה באמת העבודה שלו כל השנה. ביום הכיפורים יש בחינה מיוחדת של הדבר הזה. אבל העבודה של הצדיק האמת זה כל השנה, להמשיך מהמקום הזה. אומר רבי נתן, כמו שכלל עם ישראל בסוכות זוכה להמשיך שפע מהכתר בזכות העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, אומר רבי נתן, כך כל אדם שמקושר ומחובר עם הצדיק האמת זוכה בזכותו כל הזמן להמשיך את השפע הזה. מדוע? כי צדיק האמת כל הזמן פועל מסוד הכתר העליון. כל השנה הוא פועל מסוד הכתר העליון. אז כפי ההתחברות שלנו עם הצדיק, ככה אנחנו זוכים להמשיך משם כל השנה. יכולים להמשיך השגה ותורה ולגלות בתוכנו את אהבת השם כל השנה מכוח ההתקשרות שלנו עם הצדיק. מדוע? כי הצדיק כל הזמן נמצא בקודש הקודשים. הוא כל הזמן פועל בקודש הקודשים. הכוונה כל הזמן ממשיך השפעות חדשות לגמרי. לפי ההתקשרות וההתחברות של האדם עם הצדיק, ככה אנחנו זוכים להמשיך משם כל הזמן השפעות. אז זה חידוש ויסוד גדול מאוד בהתקשרות עם הצדיק. עכשיו נראה עוד מצווה אחת של החג. המצווה הזאת למעשה היום, ההלכה למעשה היא לא קיימת. מדוע? כי היא הייתה מתקיימת רק בזמן שהיה בית המקדש. אז היום אנחנו יכולים לכוון בזה, אבל אנחנו לא יכולים לעשות את המצווה הלכה למעשה. אבל הפעולה קיימת, רק המצווה לא קיימת, אבל הפעולה קיימת. התורה אומרת, בכל חג, בכל זמן שהיה בית המקדש, היה סדר של הקרבה של קורבנות. בכל חג יש את הסדר הקרבה המיוחד של הקורבנות שלו. בראש חודש, בראש השנה, יום כיפור, סוכות, פסח, תמיד. כל חג וחג יש לו את הקורבנות המיוחדים שלו. בסוכות היה סדר מאוד מיוחד של הקרבת הקורבנות. היו כל יום בחג סוכות, היו מקריבים 14 כבשים לקורבן עולה, ועוד פרים לקורבן עולה. אבל איך היה סדר הפרים? הכבשים זה פשוט, כל יום 14 כבשים. בסוכות, כל יום 14 כבשים. אבל אצל הפרים זה היה אחרת. ביום הראשון של סוכות, היום הראשון של חול המועד סוכות, היו מקריבים 13 פרים. ביום השני של חול המועד של סוכות היו מקריבים 12 פרים.
ביום השלישי 11 פרים. כך כל יום בחול המועד של סוכות היה יורד מספר הפרים. זה נקרא קורבנות יורדות במספרם. כל יום יורדים. אם נספור ביום הראשון 13, 12, 11, סך הכל כמה פרים כל חול המועד סוכות, כמה היו מקריבים כל חול המועד סוכות, סך הכל כמה פרים היו מקריבים, סך הכל 70 פרים. 70 פרים. אומרים חז"ל, זה כנגד 70 אומות העולם. הייתי לשון במדרש, אומר, אילו היו יודעים אומות העולם, איזה טובה נצמחת, נעשית, נגרמת להם מהקורבנות האלה שאנחנו היום מקריבים, את הפרים האלה, היו כופים עלינו לבנות את בית המקדש. עכשיו היה כל הערבים היו עושים עכשיו איתנו מלחמה, אם אנחנו לא נבנה את בית המקדש עד מחר, עד מחר. אנחנו ניתן לכם את כל הכסף, רק תקריבו, רק תבנו את בית המקדש, תקריבו לנו את הקורבנות. מדוע? אומרים חז"ל, על ידי זה היו נמשכים, החסדים והרחמים על אומות העולם. אין עניין, אין לנו עניין של לגויים יהיה רע. לרשעים שנלחמים עם עם ישראל, עם האמת, יש לנו עניין. אבל אם אומות העולם סתם עם גויים, שיהיה להם טוב, שיהיו בעד רבה, שיהיה להם כוח, שיהיה להם שפע, שיהיה להם כוח, שיוכלו לשרת טוב את עם ישראל. זה התפקיד שלהם. אז הקורבנות של הפרים הם כנגד 70 אומות העולם. זה הסוד של 70 פרות. אבל אומרים חז"ל, מדוע הסדר הולך ויורד? שהקדוש ברוך הוא, יש 7 ימים, שהקדוש ברוך הוא עושה כל יום 10, יש 70. לא, עושה סדר יורד, 13, 12. הירידה של מספר הפרים הייתה משפיעה עליהם שפע, אבל מחלישה את כוח הרע שלהם. זה היה מחליש את הרע שבאומות העולם. לכן זו טובה גדולה מאוד הייתה צומחת לאומת העולם. אנחנו היינו עוזרים להם בתיקון שלהם. היינו מחלישים את היצר הרע שלהם, שלא ישחטו אחד את השני, לא יהרגו אחד את השני. אז הבחינה הזאת שכוח הרע באומות העולם יורד ונחלש, זה תמיד נמצא בסוכות. כשהייתה מצווה היינו פועלים את זה הלכה למעשה. ודאי זה תמיד פועל יותר שיש מצווה. אבל להחליש את האומות זה תמיד קיים. לכן חלק מהשמירה על עם ישראל, זה גם, זה קורה בסוכות, על ידי מצוות הפרים, שמספרם הולך ויורד, אבל על ידי זה היה נמשך חסד לאומות, אבל חסד רק במידה הנכונה, שלא יהיה להם יותר מדי. אובמה לא צריך איזה מכמה מיליארדים, הוא צריך להעביר את זה לבנק ישראל, הוא לא צריך להחזיק את זה אצלו, הוא כל מה שהוא מקבל זה בשבילנו, אז זה היצרה שלו שלא יודע את זה. אז בסוכות, על ידי המצווה של סוכות, היה נחלש, היצר הרע של אומות העולם. אז הם היו מגיעים למקום הנכון שלהם. לכן יש כזה בחינה שנמשך, עוד בחינה בשמירה על עם ישראל בסוכות, שזה מכוח הפרים. הנקודה האחרונה, רק נזכיר את זה, זה היה שמחת בית השואבה, כמו שיש משנה במסכת סוכה, המשנה אומרת במסכת בסוכה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיה, ומה היו עושים? מה זה שמחת בית השואבה בעצם? מדוע היו עושים איזה שמחת בית השואבה? אז הגמרא אומרת, למעשה ככה, התורה אומרת שיש עוד מצווה בחג סוכות, בזמן בית המקדש, והמצווה הייתה מצוות ניסוח המים. מה זה מצוות ניסוח על המים? על גבי המזבח היו שני נקבים, והיה נקב אחד ליין, נקב אחד למים. היו מנסחים, רק בחג סוכות היו מנסחים מים, היו שופכים, בבוקר היו שופכים מים לתוך החור הזה, בכל המועד סוכות, ואין יום בשנה שעושים ניסוח המים, יין כן, כל יום היו מנסחים יין, מים רק בסוכות היו שופכים את המים לנקב הזה, והמים האלה, מאיפה היו, איזה מים הביאו, למרגלות בית המקדש היה מעיין, יש עד היום, מעיין מהשילוח, היו הכהנים יורדים לפנות ערב, היו יורדים למעיין השילוח, שואבים מים, זה השואבה, זה שמחת בית השואבה, שהיו שואבים את המים מהמעיין, היו מעלים את המים האלה, לבית המקדש. אומרת הגמרא במסכת סוכה, ולזכר המצווה הזאת, לא לזכר, משמחת המצווה הזאת, אומרת הגמרא, היו רוקדים כל הלילה, עד הבוקר היו בבית המקדש רוקדים, ומי היה רוקד? רק הראשי ישיבות
הצדיקים הכי גדולים, הלמד ו' צדיקים של הדור היו מגיעים לבית המקדש ורוקדים כל הלילה. הבעל שמעון בן גמליאל, הגמרא אומרת, היה עושה דבר שאף אחד לא יכול להבין איך היה עושה את זה. מה הוא היה עושה? אתם מכירים את התעלול הזה שזורקים דברים באוויר. הבעל שמעון בן גמליאל אומר את הגמרא, היה עושה את זה עם 8 אבוקות של אש, 8 לפידים. הבעל שמעון בן גמליאל היה אמר הדעתה של ארץ ישראל, היה הנשיא של עם ישראל. היה מטיל 8 לפידים של אש באוויר, אומרת הגמרא, ומעולם לא נפל לפיד אחד על הרצפה. עכשיו, איזה אומנות. מה זה השמונה לפידים האלה? השמונה לפידים האלה, אש זה גבורות, זה דינים, וזה 8, זה נקרא סוד הבינה הילאה. את כל הדינים היה מעלה כל הלילה בריקודים האלה, את כל הדינים, כל הגבורות היה מעלה בסוד הבינה. עוד המתקה שהיה מבטיקים, הצדיקים היו מבטיקים לעם ישראל את הדינים לכל השנה. לכן היה עושה את זה עם 8 אבוקות. אחר כך הגמרא אומרת שבדורות אחרי רבן גמליאל היו עושים את זה עם 4. 4 ביצים, 4 סכינים, אבל 4. למה עשו את זה עם 4? כבר לא יכלו להגיע לסוד הבינה הילאה. ירידת הדורות כבר לא יכלו להגיע לכזה מקום גבוה, היו רק מגיעים לשם הדנות. שם הדנות זה גם כן המתקה, אבל לא כזאת גבוהה. כמה אותיות יש בשם הדנות? א' ד' נוניות, 4. אז היו מגזי ה-4, שהיו עושים רק עם 4. אבל בזמן, רבן שמעון בן גמליאל, אומרת הגמרא, ככה היו עושים כל הלילה. כל הלילה היו רוקדים, הגמרא אומרת, חסידים ואנשי מעשה, זה הראשי ישיבות, זה כל הלמד ו' צדיקים, היו רוקדים, והיו עושים קפיצות כאלה באוויר, שאף אחד לא ראה בהם מעולם. זה נקרא שמחת בית השואבה. כל זה היו עושים בגלל מצוות ניסוח המים. הוא משואל רבי נתן בליקוטי הלכות, מדוע דווקא מהמצווה הזאת היו כל כך שמחים? למה דווקא מהמצווה של הניסוח המים היו עושים כאלה חגיגות גדולות? אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד, אומר, מה זה מצוות ניסוח המים? אמרנו, היו נקבים, על גג המזבח היו נקבים, ונקב אחד ליין כל השנה, ונקב השני למים זה רק בסוכות, חול המועד סוכות, רק אז מנסחים את המים. הנקבים האלה, לאן הם יורדים? לאן הם יורדים? אומרת הגמרא, הם יורדים עד לתאומות. הנקבים האלה, זה נקרא סוד השיטין, שמששת ימי בראשית הם נמצאים שם. מתחת למזבח יש סלע, והנקבים האלה הם שתי נקבים בתוך הסלע, מגג המזבח נמשכים צינורות, כמו צינורות, עד לנקבים האלה שנקראים שיטין, והשיטין האלה יורדים עד לתאומות. את היין ואת המים ש... מנסחים, שופכים על גג המזבח, היו יורדים דרך המזבח, הצינורות במזבח, לשיטין, והיו יורדים עד לעומק, עומק האדמה. שואלו רבי נתן, מה זה? בשביל מה צריך היה לעשות את הפעולה הזאת? אומר דבר נפלא. אומר, מה זה המים האלה? ניסוח המים. מים זה תורה ודעת ואור גבוה מאוד של אמונה. כשהיו מנסחים את מצוות המים, המים האלה היו מגיעים עד לתאומות. אומר, יש נשמות. בעם ישראל שנפלו לנוקבה דתאומה רבה, שנפלו לתוך התאומות של היצר הרע, בכוח מצוות ניסוח המים היו מכוונים הכהנים להמשיך אמונה, תשובה ודעת ותורה על הנשמות שנפלו עמוק עמוק בתוך התאומות. אומר רבי נתן, לכן עם ישראל היה מתעורר בתשובה עצומה מכוח מצוות ניסוח המים. שיהודי חוזר בתשובה, אין שמחה יותר גדולה אצל הקדוש ברוך הוא מזה. השמחה הכי גדולה אצל הקדוש ברוך הוא שיהודי חוזר בתשובה. זה הסוד של שמחת בית השואבה. לכן היו עושים כזאת שמחה גדולה בשמחת בית השואבה, כי הצדיקים ידעו, עכשיו הרבה יחזרו בתשובה בזכות המצווה של ניסוח המים. אומר רבי נתן, עכשיו שאין לנו בית מקדש, אז איך נעשה הפעולה הזאת? אומר רבי נתן, דבר נפלא מאוד, זה עכשיו עושים את ניסוח המים באומן. זה המצווה של ניסוח המים, עכשיו עושים את זה באומן. כל יהודי שמגיע לרבנו, וזוכל להגיד תיקון הכללי, זוכל לעשות קצת ריקודים, ולהתעורר בתשובה ונשמוח, אז הוא פועל בשביל עוד הרבה הרבה נשמות שנמצאות למטה למטה. אז אומר רבי נתן, התורה של הצדיק וכל הפעולה של הצדיק, זה נמשך מסוד מצוות ניסוח המים. לכן אנחנו ממשיכים אור של תשובה לנשמות הכי רחוקות. עכשיו, ברוך השם, אמרו לי היו 35, אולי 40, אני לא יודע בדיוק כמה אנשים היו באומן, אבל עכשיו הרבה נשמות בראש השנה עשו מסיבה. הם לא אשמים, הם לא ידעו. אדרבה, רואים של צדיקים. מי שעשה מסיבה בראש השנה, זה אם תפגשו מישהו שעשה מסיבה, תגידו לו שהוא צדיק. למה הוא צדיק? אתה רואה שהוא חוגג את יום טוב. הוא לא הלך לעבודה כרגיל, הוא עשה מסיבה.
רק מה, הוא לא יודע איך שומרים את הלכות יום טוב, הוא לא אשר, הוא פשוט לא יודע את ההלכות. אולי הוא אומר, יש מחלוקת בפוסקים, יש כאלה שאומרים, צריך לתקוע בשופר, יש כאלה אומרים, צריך לעשות סיבה. אבל הוא בעצם, הוא לא מתנהג כרגיל. אם יהודי לא מתנהג כרגיל בראש השנה, זאת אומרת שהוא מרגיש שיש לי, זה יום חשוב. למה לא עשית מסיבה בערב ראש השנה? כי אתה מרגיש את הקדושה של ראש השנה. רק לא, אתה לא יודע איך לשמור את זה. אז יש הרבה יהודים שהיו במסיבות. בשנה הבאה הם יהיו, בעזרת השם הם יהיו באומן. כבר, עכשיו הם כבר חוזרים בתשובה. למה? כי בראש השנה היה מצוות ניסוח המים. רבנו, מכוח הנסיעה שלנו, התפילות, ההתעוררות של התשובה שהיה בעם ישראל בראש השנה הזאת, בכלל ובפרט בנסיעה לרבנו, אז עכשיו רבנו עושה מצוות ניסוח המים, הכוונה ממשיך אור של תשובה להרבה הרבה נשמות שנמצאים בתאומות. וזה, אין שמחה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהשמחה של לעורר את עם ישראל בתשובה, שעוד יהודי מתקרב אליו, זה השמחה הכי גדולה, ולכן זה הסוד של שמחת בית השואבה. שמחת בית השואבה, אז היו עושים את זה בלילות של חול המועד סוכות, הכל בגלל שידעו שעכשיו עוד יהודים חוזרים בתשובה. לכן היו רוקדים לילה שלם מרוב השמחה של הדבר הזה. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לקבל את חג סוכות, חסדים מקיפים, חסדים פנימיים, שמחה של חג סוכות, ונזכה בעזרת השם לקבל השנה את פני משיח צדקנו.